סוד החיים הטובים חזרנו. רחל גורדין וברק נחשולי הכירו לאחר ששניהם התאלמנו. כבר 24 שנים שהם חולקים זוגיות יצירתית ואומנותית במיוחד. לפני מספר שנים חלו שניהם בסרטן, כל אחד בנפרד, והחלו במסכת טיפולים בבית החולים קפלן ברחובות. החודש הם סוגרים מעגל עם תערוכה חדשה מהעבודות שלהם בבית החולים. אז בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב. לך יש עוד מעט יום הולדת, רחל, נכון? נכון. כי הייתה פה לפני רגע מירי שהיה לה יום הולדת השבוע, אנחנו בחגיגה של ימי הולדת. בת כמה תהי? לי בעוד יומיים, אני אהיה בת 82. וואו, אוקיי, יפה מאוד. אתם 24 שנים ביחד, ברק? 24 שנים, אנחנו שנינו אלמנים, והכרנו באמצעות האומנות. האומנות בתערוכה? זה מה שקישר בינינו בין השאר. חוץ מזה אנחנו בכלל זוג לכל דבר, אבל אנחנו חולקים גם סטודיו משותף, וכל אחד יוצר מה שבראש שלו ומה שבבטן שלו. בנפרד אבל, נכון? אין יצירה אומנות. כל אחד יוצר... ואנחנו לא נשואים. לא נשואים. זה לא בסדר. לא התחתנו. חיים בחיים. חיים בחיים. אוקיי, אז אתם קמים בבוקר, הולכים ביחד לסטודיו. נכון. עובדים ביחד. כן. אחר כך מה? חוזרים הביתה ביחד? לא, הסטודיו זה בבית. בתוך הבית. כל אחד יוצר בפני עצמו. כל אחד הוא אומן בפני עצמו, אישיות בפני עצמה, וכל אחד יוצר משהו שונה לחלוטין, אחד מהשני. גם הטכניקה שלנו... אתה אוהב את מה שרחל עושה באומנות? בבקשה? אתה אוהב את מה שרחל עושה באומנות? מאוד, אני מאוד אוהב. כן. אבל הוא גם מעיר לי, אם יש לו משהו להעיר, הוא מעיר לי. ואת מקשיבה? ואני מקשיבה, ילדה טובה, גם אני מעירה לו. אז אתם מפרים אחד את השני. בהחלט. תראי, אני הייתי מורה לאומנות הרבה שנים, והוא גם, הוא בוגר בצלאל, אני בוגרת המדרשה. אוקיי. שזה אומר שאתם מבחינה אומנותית גדלתם אחרת? אתם התפתחתם שונה? שונה, כן. אבל בכל זאת אתם עושים תערוכה משותפת עכשיו ברחובות בבית החולים, שבו אתם מבקרים במסגרת טיפולים? אני ממשיך לקבל טיפולים מדי שבוע בשבוע בבית חולים קפלן. כמה זמן כבר? עד היום הזה, וכפי הנראה עד יומי האחרון. באמת? זה טיפולים קשים? ויש לנו רק מילים טובות להגיד על בית חולים קפלן, על הצוותים ועל הרופאים, ואי לכך בשלה אצלנו ההחלטה לתרום לבית חולים קפלן מהיצירות שלנו, ואכן הייתה פתיחה מאוד מאוד מכובדת, והציורים תלויים לאורך המסדרון הראשי של בית חולים קפלן. איזה יופי. אני רואה משהו, תמונה מהפתיחה, אנחנו רואים פה. וכל פעם שאנחנו עוברים שם דרך המסדרון הראשי כדי להגיע למכון ההמטולוגי, איפה שאני בטיפול, אורו העיניים שלנו. איזה כיף. לראות את הציורים שלנו. ומי בחר את הציורים שיהיו תלויים בבית החולים? אנחנו הצענו לנציגים של בית חולים קפלן את מה שאנחנו חשבנו לנכון. שמתאים. כלומר, ציורים שמשרים רוגע ורוח אופטימית, כדי שזה, בתקווה שזה ישרה את אותה הרוח על באי בית החולים ועל החולים שם. ובעזרת הנציגים של קפלן בחרנו את זה במשותף. האמת שהם בחרו ציורים יותר אופטימיים. כן. עם אווירה יותר נעימה. כדי להרים את הרוח כשנכנסים לבית החולים. אז אולי הייתם מספרו לנו משהו על אחד הציורים? למשל, מה זה? זה ציור שלי, שאני קורא לו לראות את הצלילים. בספר תורה, במעמד הר סיני כתוב, והעם ראה את הקולות. איך יכולים לראות קולות? קולות שומעים, לא רואים. אבל מה? שם כתוב, העם ראה את הקולות, ואכן אני מבין את הקשר בין צליל לבין הציור. ואני לא המצאתי את הדבר הזה. טובים ורבים עשו את זה לפניי, כמו קנדינסקי, כמו פאול קלה, כמו מוסורקסקי ביצירה שלו, תמונות מתערוכה,
שזה מאוד מאוד ידוע. כן. אבל אני חי את הדבר הזה. אני שומע מוזיקה מהבוקר עד הערב, כן. ואני מקבל השראה מהמוזיקה. את עדיין מטופלת בבית חולים? או שגמרת את הטיפול? אני כמעט גמרתי, אפשר כן. לומר. אנחנו היינו שנינו במחלקה האונקולוגית, כן. ובאותו זמן היה לנו תור, ברק לרופא אחד אונקולוג, ואני לרופאה שנייה אונקולוגית. וואה, סדר היום שלכם היה... וככה זה עבר. כן. אבל עכשיו סדר היום שלכם, אני מבינה שאתם עושים ספורט הרבה? ספורט ביחד? אנחנו, אחרי שאנחנו מצטיירים, זה שעת צהריים, אנחנו לא הולכים לאכול, אנחנו הולכים למכון כושר, לבריכה, ועושים קצת ספורט. אבל איך אפשר, תקף אתכם, גם אתם התאלמנתם, וגם אתם שניכם חליתם, איך אפשר לשמור על האופטימיות ועל הכוח של... אנחנו, לתוכנית שלנו קוראים סוד החיים הטובים. טוב לנו. תגלו לנו את הסוד, איך טוב? טוב לכם? טוב לנו אחד עם השני. כן. אהבה. טוב לנו עם אנשים. תראי, אנחנו מתנדבים בשנים האחרונות לכל מיני דברים, לפגועי נפש, למשל. ואנחנו רואים אותם, ואנחנו רוצים לעשות להם טוב. אנחנו מלמדים אותם ציור. זה אנשים בגיל 20 עד 50. שאתם בעצם עסוקים בנתינה, זה חלק מהאופטימיות. אז תודה רבה לכם. אני מרגישה שנתתם לי הרבה מאוד. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אז תהיו איתנו מיד אחרי. אוקיי.